צילמת את זה? אני לא יכול לנסות לעבור אותה, לא לעבור אותה. ניסי תעצור אותי, תיתן לי דוח, היא עושה ניסוי. לא רוצה להגיד את זה לעבור אותה. תצלמי אותו. תגיד לו לא לעבור אותי. תמיד המספר. לא אמצע איילון, 12 בלילה, יום שישי. לא לעבור אותה, כן, תמיד שעובר אותה. עוד אחד עובר אותה. לא, כי הם עולים ממשיכים. וואי! תלוי! בוא, אני רוצה לראות אותך עובר אותי. לא תראה שאת תקלם. אף אחד לא עובר אותי. תשאר אתה נוסע אחריי. זה מצלם? איזה יופי.